הגמרא אומרת חס ושלום, חס ושלום, עכשיו גבר, אנס, אישה, חס ושלום. יש חולים לצערנו בעולם הזה, חולים מאוד. כמה צריך להיזהר מהם, במיוחד בדור הזה, חולי נפש, מטורפים. התורה אומרת, תראה, הדין של אחד שעשה אונס, הוא לשלם סכום של כסף, לצורך העניין 50, בסדר? אומרת הגמרא, ויש אחד אחר, לא אנס אישה, לא אנס בחורה, לא אנס בתולת ישראל, אלא הוא הוציא שם רע על בת ישראל. הוא רק הוציא שם רע, מה זה הוציא? הוא לא נגע בה, הוא לא דקר אותה, הוא לא הרג אותה, הוא לא הטריד אותה, הוא לא אמר לה מילה, הוא לא פגע בה בפניה, הוא אפילו לא נפגש איתה. אבל מישהו פעם אמר לו משהו על איזה מישהו, ואז הוא אמר, מה קרה לך? זאת, ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת. מה הוא עשה? הוא הוציא עליה דיבה, הוא הוציא עליה לשון הרע. אומרת ההלכה, צריך לשלם פי שתיים מאונס. צריך לשלם 100. אומרים רבותינו, מה לא הבנתי? אנס אותה, יחריב לה את החיים. גמר לה את החיים. רבנו, גמר אותה. זאתי כל החיים תלך שרוטה. אני, יש לי בנות שבאות אחרי השיעורים שלי, שעברו את זה בגיל קטן. אחת עברה מהדוד שלה, אחת עברה את זה מהסבא שלה, אחת עברה את זה מהחבר שלה, אחת עברה את זה מבעלה עברה. אחת עברה את זה בילדות שלה, מאיזה אדם זר, באיזה בר, באיזה מקום. אני הייתי באיזה מקום שאני לא רוצה להגיד לכם, מקום סגור של בנות, ילדות, שבגילאים קטנים עברו את זה בבית. אתה מדבר עם הבנות האלה, איזה שרוטות, איזה מסכנות, איזה סיפורים. הלב נקרע, אתה אומר, בואי נה, אני לא אתן שאף אחד ייכנס אליי הביתה. אחרי שאתה שומע את זה, יאללה, אתה אומר, אליי הבית, אף אחד לא נכנס. אני לא מושיב את הילדים שלי באותו שולחן עם מישהו בחיים, אתה שומע, אנשים שסמכו עליהם, שהשם ירחם, רבי יצחק, מטורף. יש מקלטים בכל הארץ של ילדות כאלה. עכשיו הזמינו אותי, אני השלחתי את רבי אברהם, שילך במקומי, ואמרתי לו, אני בנפש שלי, במיוחד היום, אני לא מסוגל לשמוע את זה יותר. יש דברים שאני לא יכול להכיל אותם. אני לא מסוגל. זהו, אני הגעתי לאיזה מצב שהוא בחיים שלי, אחרי, זה היה לילה אחרי שחזרתי מכפר סבא, אני לא אשכח את זה, שבחורה, ילדה, מסכנה, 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 אני נזכר בזה, אני בוכה. מסכנה מהתמימות שלה, שאף פעם לא אהבו אותה, לא הביאו לה יחס בבית, לא חום, לא אהבה, ההורים לא התייחסו, אף אחד לא התייחס. ילדה בת 20 ומשהו, 27, 28, לא זוכר כמה. ילדה מסכנה, חבר המתונף שלה, שכנע אותה לצלם משהו שלצלם, ושכנע אותה וגמר אותה, והיא מסכנה, השתכנעה, וביקשה ממנו למחוק, אחרי כמה תמחוק את זה, אמר, מה, ברור שאני מוחק, מוחק, מוחק. ילדה יושבת לך כמעט בת 30, יושבת לך אחרי ניסיון התאבדות, למה? יש קבוצה של סוטים בטלגרם, 600,000, שכדי להיות חבר בה, אתה צריך לשלוח סרטון שלך כדי לראות של אחרים. והפיצו סרטון שלה. למה? כי היא נפרדה ממנו. והיא הלכה יום אחד ואמרו לה ככה וככה, והיא זהו, היא לקחה כדורים להתאבד. ועכשיו הבן דוד והדוד, הם רואים את השיעורים שלי בכפר סבא, ביקשו שאני אגיע, אני אגיע, ואני יושב ליד ילדה, עם סטרס, עם רעידה, ואומרת, בבקשה, אני לא רוצה לחיות, איך אני אחיה, איך אני אביא ילדים, מה יגידו לילדים שלי, שיש מה זה, ומה זה בכתה, ואני נשברתי באותו לילה, זה היה לפני הקורונה, אני לא אשכח את זה. אתה לא יכול לשמוע את זה, יאנוש, אי אפשר לשמוע את זה, דוד. יאל, אתה שומע דברים כאלה, אתה חוזר הביתה, אני הייתי, אם אני אומר לך, אתה לא יכול להכיל את זה. אבל אני יושב איתם, ואני, אתה יודע מה, אני אגיד לך את האמת, מה אני רואה בה? אני רואה בהם שיש להם עוד תקווה לחיים. אתה יודע מה הם אומרות לי? טוב, לפחות הוא לא הרג אותי. יש לי את השיעורים שלך, רבנו. אתה שומע דברים כאלה, ילדה בגיל של הבת שלי, היא מספרת לי, אני, החבר של אבא שלי, אנס אותי, ככה, עשתי בייביסיטר, הגייס את דברים, אתה אומר, מה? ריבונו של עולם. ואתה אומר לה, איך אני יכול לעזור לך? הוא אומר, תחזק אותי רק באמונה. תחזק אותי שמישהו ירצה אותי. תחזק אותי שיבוא מישהו ואהב אותי, למרות שאני לא, אני כבר לא ככה, אני לא שמורה, ואני לא אשמה. אתה מדבר איתם, ואתה אומר, טוב, אתה יודע מה? עברו את מה שעברו. ליטל אחותי היקרה, אבל יש לה תקווה. יש לה תקווה. היא יכולה מחר לבוא למישהו, להגיד לו,
אני לא אשמה. לא עשיתי כלום. אבל אומרת הגמרא, הנאנסה, הזאת שעברה אונס, צריך לשלם, הוא צריך לשלם 50, סכום מסוים. אבל זאת שנחלכו עליה, הוא צריך לשלם 100. למה? כי אין לה תקווה יותר. אין לי תקווה. היא לא עברה אונס. היא אף אחד לא נרגע בה. היא יכולה להיות בתולת ישראל. אבל מדברים עליה רע, משפילים אותה, מביישים אותה, מוציאים עליה דיבה, מלכלכים את השם שלה. והיא יכולה ללכת ילדה שמורה, ויש לה שם של פרוצה. אף אחד לא ירצה אותה. זאת אין לה תקווה. זה התשלום פי שתיים, אומרת התורה.